אמיר דיין, אני בת 24, סטודנטית למשפטים שנה האחרונה. בעוד כחצי שנה אני אמורה להתחיל התמחות שלאחריה להיות עורכת דין. קשתי לדבר איתך כי אני חוששת מעצמאות. את יודעת כבר שאת רוצה להיות עצמאית? אני יותר מכוונת לממשלתי ולציבורי, אבל אני כן רוצה עצמאות. מפחדת מהמקום הזה שאני זאת שצריכה להבטיח את ההכנסה שלי. הכי נוח לי ללכת לממשלתי ולציבורי כי שם המשכורת היא מובטחת. עכשיו כשהיית צריכה לעשות איתי את השיחה, היית צריכה לבקש אישור ממישהו? כן, כמובן, מהמנהל שלי. את סבבה עם לחיות ככה? לא, לא ממש. אני גדלתי בפנימיות והשליחות שלי היא לטפל בקטינים ולהיות עורכת דין בזכויות קטינים. את רוצה לעזור לילדים מתחת לגיל 18 שנמצאים היום בפנימיות? את סומכת על עצמך? כן. את מאמינה בעצמך? כן. אז למה את סומכת על משרד ממשלתי יותר ממה שאת סומכת על עצמך? איפה את חושבת שיותר תשפיעי? דרך משרד ממשלתי או כעורכת דין עצמאית? ברור שלמה, לחלוטין נמאסתי מבוס שיושב לי על הראש, שומעת על מלא עורכי דין שהתחילו והם לא סוגרים את החודש. בציבורי לא משנה מה אני עושה, אני מרוויחה מספורת. את מבינה שכשתרצי לקפוץ לאיזה פנימיה לעזור שם למישהו, או להציע איזה חוק חדש, או לעשות איזה מהלך שישפיע על קטינים בפנימיות, את עומדת לבקש רשות גם במקומות האלה, אם תעבדי אצל מישהו אחר. את מכניסה את עצמך לחיי לבקש רשות ממישהו אחר לכל פעולה שתצטרכי לעשות, את מבינה את זה? כן. את מבינה שאת תוכלי לעזור ככה להרבה פחות אנשים? לא משנה איך תסובבי את זה, את לא באמת תוכלי לעזור לאנשים שאת רוצה. כי את כפופה לנהלים, ואת כפופה למערכות, ואת כפופה לאנשים שהם יחליטו מה מספיק חשוב להם, ואיזה תיק לקחת ואיזה תיק לא. נכנס אותי לפרופורציות, תעדתי קודם כל, את רוצה לדרך שהיא עצמאית, ולדעת לעמוד על שלי. האם להיות שכירה במשרד עורכי דין עומד להביא לך את העתיד שאת רוצה? חד משמעית, תודה.